שלום, בסרטון הזה אני רוצה להראות איך אפשר להחליף זמני היום לזמנים אחרים. יש לי פה לוח של שנת תשפ"ה, שיש שם 4 זמנים, כלומר בהדלקת נרות בצאת שבת, וכן בסיום הצום יש לי אה, 4 ערים שיש להן זמנים, ירושלים, צפת, חיפה ובאר שבע. הלקוח כרגע מעוניין לוותר על באר שבע, ובמקום זה להוסיף את מודיעין עילית. בנוסף, יש את הזריחת שקיעה שמופיעה בכל יום, שכרגע זה לפי הלוח של ירושלים, והוא רוצה שזה יהיה לפי הלוח של מודיעין עילית. ההבדל הוא לא גדול, אבל אם פה אנחנו מתנדפים, אז נחליף את זה. אה, אז איך אני עושה את זה? קודם כל, יש לי אקסל של זמני היום של מודיעין עילית. הוא מתחיל בכ"ט אלול, תשפ"ה, יום רביעי. כרגע בלוח הזה, כל השעות הן בפורמט של 12 שעות, AMPM, ובלוח שלנו, באינדיזיין, אנחנו בפורמט המקובל בישראל של 24 שעות. אז צריך לשנות את זה כבר באקסל. איך אני עושה את השינוי? פשוט מאוד, בוחר את כל הלוח, קונטרול A, קליק ימני, עיצוב תאים. כאן אני בוחר את האפשרות שעה, ובסוג אני בוחר את האפשרות השנייה, ופורמט של שעה ודקות, פורמט האמריקאי שגם מקובל בישראל, ובפורמט האירופאי. ולהשתנה. עכשיו, איך אני מעביר את זה לאינדיזיין? אז בואו נתחיל מהדבר היותר קל, זה הזריחה ושקיעה. הזריחה שלנו נמצאת בסאנרייז, בעמדה סאנרייז. אני אעתיק אותה, פתח גיליון חדש, נעתיק את זה לשם. והשקיעה נמצאת בעמודה סאנסט. נעתיק את זה גם כן. עכשיו שימו לב, פה הלוח מתחיל בכ"ט אלול, הלוח שלנו מתחיל באלף תשרי. כלומר לא פה, אלא פה. אז צריך לבחור את השורה הראשונה. לגבי הנתונים האלה, אני צריך להכניס אותם ידנית, אם אני רוצה להכניס אותם באמת. אני יכול פשוט לוותר עליהם, להעלים את השכבה הזאת, וזה מה שנעשה כרגע. נחזור לגיליון שלנו, זריחה, שקיעה. את זה אולי אני אצטרך להשתמש בזה בעמודה שלפני כן, של ערב חג, אני אתאר את זה. בינתיים אני אתייחס את שתי העמודות האלה ביחד, קונטרול X, ומדביק אותם בפנקס רשימות. אחרי שמחקתי את השורה הראשונה של כ"ט אלול. עכשיו, אחרי שהעתקתי את זה לפה, אני גוזר מפה ומעתיק את זה לאינדיזיין. הסיבה שאני עובר דרך פנקס רשימות, כדי שזה יבוא לי לא בטבלה, אלא בתור טקסט רגיל. נשים את זה רגע פה בצד, ונכיל לזה את הסטייל של הזריחה ושקיעה. בעצם, כרגע נוותר על זה, אחרי זה נכיל את זה סטייל. זה למה? כי בסטייל הזה אני לא רואה את השאר, אני רואה בעצם כל מסגרת זה קופץ לי למסגרת הבאה. אז אני אעשה פה, נגיד, סטייל שנקרא, האמת שכל הסטיילים פה זה ככה, זה בייסיק פרגרף. נמחק את זה. אני רוצה כרגע להוסיף את המילים זריחה ושקיעה במקום המתאים. אני עושה תווים נסתרים, קונטרול אלט איי, שנראה מה תווים נסתרים פה. אני רואה שהמבנה כרגע זה שעה, סימן טאב, ועוד פעם שעה.
נלחץ קונטרול F, ואבחר את החלונות גרפ. כאן, אני יכול לעשות, בוא נעשה את זה באופן פשוט, אפשר לעשות את זה יותר מורכב בבת אחת, אבל בוא נעשה את זה באופן פשוט, בשתי פעולות. תחילת פסקה, אני מוסיף את המילה זריחה. בסימן הזה, מסמל בגרפ תחילת פסקה. נחליף את זה במילה זריחה, נקודותיים רווח. change all. שימו לב שהייתי צריך לקרוא סטורי, באמת זה מה שבחרתי, ומוכנים שיש לי פה 350 ש"ח חיפושים בהחלפות, ו-356 במאות השנה. באמת שבו 354, אבל לא נורא. הנה, מילה זריחה התווספה לי. עכשיו אותו פעולה אני חוזר עם הטאב. בסימן טאב, סלש T, אני מחליף בסימן הזה, טילדה Y. טילדה Y בעצם יוצר את הטאב שנמצא פה, בעריכה ושקיעה כאן. זה נקרא right indent tab, כלומר טאב דחיפה. בעצם דוחף את כל הטקסט לקצה המסגרת. אז אני רוצה להחליף אותו בטאב הזה, ובמילה שקיעה. וגם כן נקודותיים, רווח. סטורי, change all, והכל יתחלף. עכשיו, את כל הדבר הזה אני גוזר, ניגש לשכבה, עריכה ושקיעה, בוחר את כולה ועושה Ctrl Shift V. משום מה לא, לא עשה מה שרציתי, עשיתי Ctrl Shift V כדי שיכיל לי את זה עם אותו סגנון שקיים כבר, אבל הוא בחר להתעלם ממה שביקשתי, לכנס שזה בעיה במקלדת שלי, ואני אכיל את זה ידנית, עריכה שקיעה, ועכשיו כרגע כל הזריחה ושקיעה, זה הזריחה ושקיעה של מודיעין עילית. עכשיו מה אני עושה עם זמני הדלקת נרות? אז קודם כל בואו נוודא שזמני הדלקת נרות הם הזמנים שמתאימים לי. במודיעין עילית המנהג של הדלקת נרות הוא חצי שעה לפני שקיעה, סוג של פשרה בין בני ברק לירושלים. בואו נראה. כן, אז אני רואה שבאמת מה שמופיע פה בלוח זה חצי שעה לפני שקיעה. עכשיו יש לי פה בעיה. מה זה הבעיה? הבעיה זה החגים. אני בעצם, בלוח הזה הכל משורשר לפי שישי שבת. החגים לא משורשרים, אבל פה באקסל זה מופיע ביחד. ואני צריך להוציא בעצם מפה את כל החגים שלא חלים ביום שישי שבת. כל הדלקת נרות שלו ביום שישי. בעצם זה מה שאני צריך להוציא מפה. אני עובר ידנית. אני יכול ששיטות באקסל יותר מתוחכמות. אני... יש שיטות באקסל יותר מתוחכמות, אבל אני כרגע הולך בדרך הארוכה והפשוטה, בגלל שזה לא הרבה. אני רואה פה שהתאריך הוא יום רביעי, אני אמחק, אני לא אמחק, אני אעביר את זה לפה. בעצם אולי נעשה את זה 17:55. אני אמחק את זה מפה, נלך ללוח שלנו. נציג את השכבה חודשים סמוכים, ואני כרגע אעשה את זה ידנית, במקרה הזה.
במקום, נעשה ככה, אני לא יודע מה, גם בדרך כלל, אבל זה ככה לצורך העניין. 17.55. נחזור לאקסל, ויום שישי, ויום רביעי, סוכות, 17.38. נמחק את זה מפה, נחזור לפה, סוכות, 17.38. ועברנו רשת שלי לשמחת תורה, שנה רבה. אולי כבר נחליף את כל הבאר שבע למודיעין עילית. צריך לזכור שזה לא באמת הזמן של מודיעין עילית עדיין. שנה רבה, אמרנו, מחקנו, 17.30. זהו, החג הבא שיש לנו פה בעיה איתו, בפסח יש בעיה, יש בשביל פסח זה גם חל בשבת, אז אין לנו בעיה עם זה, ובשבועות יהיה לנו בעיה עם זה. ערב שבועות, 19.13. קצת לחודש סיוון, 19.13. יום הלילות לראש השנה הבאה, 18.08. וזהו, סיימנו את החגים. מבחינת הדלקת נרות. כלומר, כל החגים, כל הדלקת נרות שיש לי עכשיו, זה חל ביום שישי. תופס את העמודה הזאת, קונטרול C או קונטרול X, ומדביק אותה שוב פעם בפנקס רשימות, קונטרול A, קונטרול C, ומדביק אותה ב-InDesign בעמוד הראשון, זה ששאלנו כאן. אז זה הדלקת נרות שלנו, כרגע אני מוחק את כל האנטרים המיותרים. איך אני עושה את זה? אז פה יש לי חיפוש מובנה, multiple return to single return, כל זה על הסטורי הנוכחי, פה, ו-change all, ואני רואה שהכל מסתדר.
עכשיו, איך אני מכניס את זה לפה? זה החלק היותר מסובך, אבל בואו נראה בכל זאת איך עושים. אני לוקח את הדלקת נרות ועוזר את זה, אני אדביק את זה פה. מה שאני רוצה לעשות זה להפוך את זה עכשיו לטבלה, ואת זה להדביק באותה טבלה. עכשיו פה אני לא רוצה שהטאבים יפריעו לי לטבלה, אז אני אעשה איזשהו משהו שישנה לי את זה. נעשה ככה. כל טאב, נחליף לי אותו בוא נגיד סולמית. היסטוריה זה. אה, לעשות טאב, רגע ונציג את זה ככה. בואו נראה מה יקרה כשאני אמיר את זה לטקסט. טייבל, טקסט טייבל, נראה לי טבלה. מה מפריד בין העמודות יהיה טאב, ועל הפסקאות פרגרף, כאילו Enter. אני מקווה שיש את השיפט Enter, הוא לא יחליף לי, בוא נבדוק. לא יכול לראות כרגע, זה קטן מדי. לא במקום. אבל הנה, עכשיו אני רואה שהוא שמר על זה. מה שאני עושה עכשיו, אני מוסיף עוד עמודה. נוסיף קיים, left. אנחנו נבדוק שזה מתאים. בחיפה, אם בחיפה, הדקה הזאת 17:50, אז הגיוני שבמוניליס זה 17:53, כי זה הבדל לא גדול, ושתיהן זה 30 דקות לפני שקיעה. אני אמחק את השורה הזאת של הכותרת, נבחר קונטרול A, אלך לטבלה, נבחר את הטור הזה, וזה, ככה קונטרול V. עכשיו אני ממיר את זה בחזרה לטקסט. table, convert table to text, שהמפריד בין העמודות יהיה tab, בסדר? אוקיי. בואו נחזיר עכשיו את הסולמית לטאב, נחזיר את זה למצב המקורי. ואני רואה שפשוט יש לי במודיעין עילית שני זמנים. יש לי את הזמן שמופיע ואת הזמן שאחרי זה. איך אני עכשיו מסדר את זה? אני בעצם צריך למחוק את הזמן הראשון. אז יש לי פה בעצם אה, מודיעין עילית, אז ככה נקודותיים, טאב, ואז שתי ספרות, ספרה אחת, בואו נעשה, לא תמיד יש שתי ספרות, ספרה זה סלש די, סלש די, נקודותיים, סלש די, סלש די, שזה הדקות. את כל זה אני פשוט מחליף במודיעין עילית, נקודותיים, ואז נשארו לי התו הזה והמספר החדש. בוא נבדוק שצדקתי, change all, והנה, התחלף לי מודיעין עילית עם אה, באר שבע. בוא נחזיר את זה למקור. גם פה הוא איבד את הסגנון, את הסגנון של הדלקת נרות. מה קורה אם אני רוצה עכשיו לשנות את הסדר פה? כלומר, שהמודיעין עילית תהיה הראשון. זה כבר יותר מורכב, אבל זה גם אפשרי.
פה אני אחפש, אני אשים פה סוגריים, סוגריים, ויהיה לי ביטוי משני. זאת אומרת שזה ביטוי שאני אוכל אחרי זה להשתמש בו בשביל ההחזור שלו במקום אחר. שוליים נקודתיים, סלש t, נקודה פלוס. טוב, נעשה ככה, ירושלים, נקודתיים, נקודה פלוס. זה השורה של ירושלים. אחרי זה יש לי סלש n, שזה המעבר שורה. מעתיק את זה, ופה במקום ירושלים, עושה תל אביב. טיפה, ומודיעין עילית. כאילו ששון הנוכחי. בואו נראה שהוא מוצא את הכל. הנה, הוא מוצא את הכל. עכשיו איך אני מחליף את זה? אז זה הקבוצה הראשונה. אני רוצה שהסדר יהיה מודיעין עילית, שזה הקבוצה הרביעית, אחרי זה ירושלים, אחרי זה יחד חיפה. קבוצה הרביעית אני עושה דולר 4, סלש n, דולר 1 לירושלים, סלש n, דולר 2, שזה תל אביב, סלש n, ודולר 3, שזה חיפה, ונעשה צ'ינג'ול, ואני רואה שמודיעין התחלפה עם ירושלים, דין הייתה למעלה, נקראת ירושלים. עכשיו, בואו נראה מה עושים עם מוצאי שבת. עכשיו נראה לכם את הדרך היותר קצרה, בעצם לסנן את הדברים. פה, במוצאי שבת, יש לי פה את הצאת השלוש כוכבים, יש פה גם צאת לפי חזון איש וצאת של רבנותה, אבל נלך על הרגיל. הבעיה זה שמופיע לי פה צאת הכוכבים, בזמן של צאת שבת, מופיע לי בכל יום, ואני רוצה את זה רק בשבתות. אז במקום לסנן ולהעתיק אחד אחד, אני מה שאני אעשה זה סינון. עושה קונטרול A מהכל, ועושה מיין וסנן. פה לסנן, ואז הולך לימות השבוע פה, זה היום שאני אסנן, ובמקום בחר הכל, אני אומר לי, תראה לי רק את שבת. אישור, ונשאר לי רק שבת. אפשר לראות לו שהקפיצות פה הן לפי 7-7. נלך לזה, נעתיק את זה, נכנס רשימות, זהו. עכשיו אני חוזר על אותה פעולה שעשינו מקודם, וזה פה טקסט, כאן נרדיק את סט השבת, שנה את הטאבים, למה? לא שנה את זה לסולמית אלא לשיפט טאב, זה הסימן שלו, שיש איזה
תשמור לי על זה עדיין בתור טאבים כמו שצריך פה, אבל לא צריך את ההחלפה החוזרת. צ'יינג'ול, נקבל טקסט לטבלה. אז פה, בוא נראה, כן, לא נכנס לאותו טאב, זה פותר את הבעיה. insert column, left, זה פה. אני גם יכול לעשות פה משהו אחר. פשוט פה, מודיעין עילית, אנחנו פה נקרא כבר מעכשיו. מודיעין עילית נקודתיים. עם y, נקודה פלוס. תחליף לי את זה במודיעין עילית נקודתיים. זהו. סטורי, צ'יינג'ול. עכשיו, כשאני אעתק אותם, אחבר אותם, convert table to text, אם אני פה במקום tab, אני אעשה פה את ה-shift, בוא נעתיק אותו רגע. העתקתי אותו, נעתיק אותו פה. כבר מביא לי אותו כמו שצריך. רק משהו לא בעיה עם הסטייל פה, אז ננקה את הסטייל, ונדביק אותו בחזרה. פה, את זה נמחק, גם את זה. הלוח שלנו מוכן, מה שנשאר לעשות זה רק לשנות את הזמני צאת החג, במודיעין עילית כבר עשיתי את זה, אבל לעשות את זה ידנית, בחגים יש פה איזה, אולי 3-4 דברים כאלה, וזהו. ואת הצומות, שזה כבר נמצא בקובץ אחר. לסיים את הצום בתאריך מסוים, זהו, זה הכל. תודה ולהתראות.